ערב טוב ומבורך לכולם. בדורנו התפילה צריכה להיות של כל יהודי ויהודי. התפילה העיקרית זו תפילה אחת, שלא נאבד את הביטחון, שלא נפסיד את האמונה ואת הביטחון של הבן אדם. ואני אסביר את דבריי. כולנו נתקלים יום יום בטרדות, לחצים, בעיות, קשיים. קשיים קשים מנשוא, קשים מאוד, מאוד. אדם הרבה פעמים אומר לעצמו, רגע, אני מאמין, בוטח, מתפלל, לומד, עושה חסדים, משתדל, מה לא? תראה מה קורה לי, ייסורים ובעיות. מה אני רוצה רק? לגדל משפחה טובה. מה אני רוצה? להתפרנס בכבוד? אני נתקל בכל כך הרבה קשיים. הטרדות והאיסורים והקשיים. איך כותב רבנו תם בספר הישר? העולם הזה דומה לנווה התלאות. מה הכוונה תלאות? מלא, מלא תלאות, טרדות, בעיות, קשיים. הדברים האלה גורמים לבן אדם לאבד את התקווה, לאבד את האמונה. כי ברגע שהוא מאמין מאוד, בוטח בהשם מאוד, אז אפילו אם יש לו קשיים ובעיות וטרדות ולחצים וצרות, מאמין שהכל מלמעלה. חלק מהחלטתו של בורא עולם, שיהיה לי מה שיש לי. אבל ברגע שאדם לא חזק בביטחון, לא חזק באמונה, אז הוא מאבד את זה מאוד מהר. הוא מאבד את הביטחון. הוא מאבד את האמונה מאוד מהר. אני חושב שבדורנו התפילה צריכה להיות, בורא עולם, תן לי כוח. בורא עולם, תן לי סייעתא דשמיא. בורא עולם, גם אם עוברים עליי קשיים ובעיות שאתה החלטת להביא את זה עליי, אנא ממך השם, שאני לא יאבד את האמונה שלי. אנא השם, שאני לא יאבד את התקווה שלי. אני אומר לכם את האמת, אני אהיה איתכם גלוי. אני בימים האחרונים, זו בדיוק הייתה התפילה שלי. בורא עולם, למרות הכל, רק שאני לא יאבד את הביטחון. רק שאת זה אני לא יפסיד. רק שאת זה אני לא יפסיד בורא עולם. רק שאת זה אני לא אלה. רק שהמידה הזו לא תלך ממני. כמה שהשקעתי בה, כמה שעמלתי בה, רק שהיא לא תברח מתחת ידיי. זו התפילה. כי האמת שהיצר הרע הוא גדול. היצר הרע הוא משכנע מאוד מאוד הבן אדם. מאוד. אתה בוטח באלוקים, תראה מה הוא עושה לך. תראה איזה בעיות. אבי מורי זצוקל היה תמיד חוזר בסוף ימיו. לכן הביא הזוהר הקדוש, רבי שמעון בר יוחאי. אומר, המלחמה של הדור האחרון, זו תהיה מלחמת האמונה והביטחון. האם בן אדם למרות הצרות, למרות הקשיים, למרות הבעיות, יחזיק חזק, חזק, חזק בחבל האמונה והביטחון, או שימעד ויקרוס ויפול? זו המלחמה של הדור האחרון. אנחנו צריכים באמת כל יום להתפלל, כל יום להתפלל ולבקש מבורא עולם מהלב, אנא השם, שלא נאבד את הביטחון. יש טרדות, יש צרות, יש קשיים, יש הרבה בעיות. אבל אנא בורא עולם, רק שהביטחון לא ילך מאיתנו. רק שהוא לא יברח מאיתנו. אנא השם, תרחם עלינו. והאמת היא שאדם שזוכה, אביאל היקר, אדם שזוכה שהביטחון והאמונה נמצאים בתוך תוכו, חלק ממנו הוא עמל בזה הרבה, השקיע בזה הרבה. כן, ליאור? אדם שזוכה שהביטחון חלק ממנו, אין שמחה אותו בן אדם יותר מזה, והאדם שהכי הרבה צריך לקנא ממנו, זה האדם הזה. מבחינת קנאת סופרים, תרבה חוכמה. ולמה? כי אשריו, אשריו, הוא מתמודד עם כל מה שקורה לו בחיים, בצורה מעוררת פליאה. השבוע אני אגש אליי יהודי אחד, בתחילת שבוע. אומר לי, הרב פנבני, מה אני רוצה? בשביל הבת שלי. מה אני רוצה בשבילה? שהיא תלמד במוסד שמתאים לה, טוב לה. מוסד חינוכי, איכותי. איכותי. מה אני רוצה? לא רוצה כלום מעבר לכך. אומר לי, כמה אני נלחם כדי שהיא תתקבל. אמרתי לו, מה הבעיה שלה? אולי לא מוצלחת בלימודים, אולי לא בריאה מספיק, אין את הכישורים המתאימים. מה הבעיה שלה? אומר לי, הרב, לא, הכל בסדר. תעודה חלקה, חלקה. אמרתי לו, מה הבעיה? אומר לי, הרב, יש בעיה של מכסות ואיזה כמויות ופוליטיקה. האדם הזה שבור ורצוץ. האדם הזה נשבר. אומר לי הרב, כמה השתדלתי, כמה התאמצתי,
כמה עמלתי, כמה טרחתי, כמה יגעתי. הכל בשביל הבת הזו. וככה מגיבים, ככה מתייחסים אליי, ככה עושים לי. אומר לי הרב, אני בצער מוחלט, מסכן. כואב הלב. אתה רואה אותו שבור ורצוץ, והוא על גבול הספק, הספק, מבחינת אמונה וביטחון. כואב. מי יכול לדון את הבן אדם הזה? הדוגמה הזאת של אותו בן אדם שהגיע אליי השבוע, זה הראה לי. הראה לי. כמה אנחנו צריכים להתפלל לברוע עולם, אנא השם, אל תיקח מאיתנו את הביטחון והאמונה, גם במצבים קשים, גם במצבים בעייתיים, גם במצבים של צרות וקשיים. אנא השם, רק את הביטחון אל תיקח, רק שזה יישאר את זה. כי באמת, כשאדם עוברים עליו קשיים מאוד, הוא נופל, הוא נשבר, הוא מתרסק. אנא השם, רק את זה אל תיקח ממני. העוגן והקרש הצלה היחיד שיש לבן אדם זה רק הביטחון והאמונה. לולא זה, האדם הזה מסכן. אנחנו צריכים להשקיע את כל כוחותינו, כל עמלנו בדבר הזה. ובעצם זה כתוב בנפש החיים מפורש. כלומר, רב חיים מוולוז'ין, בשער ג' כתוב מפורש. אם אדם קובע בליבו, מה זה קובע בליבו? זה חלק אינטגרלי מהגוף שלו. הדבר הזה ברור אצלו וחד משמעית. אין לו בכלל צלצלו של ספק, ברור אצלו כשמש. שאין עוד מלבדו שום כוח בעולם ובכל העולמות כולם. אין שום אישות, שום כוח, שום עוצמה, שום יכולת בעולם, חוץ מבורא עולם. בורא עולם הוא בעל הכוח היחיד והבלעדי בעולם. ומבטל, מבטל, מה זה מבטל? הוא לא חס, לא מתייחס לשום כוח אחר חוץ מבורא עולם. כל הפקחים שופטים, אלה שרוצים להרע לו, להציק לו, יונתן, הוא מבטל את כולם מלפני בורא עולם. הוא לא מתייחס לשום כוח בעולם. הכוח היחיד שאליו הוא באמת מסתכל ומתבונן ופוחד, רק בורא עולם. בעצם הוא קובע בליבו שאין עוד מלבדו שום כוח בעולם. אין שום כוח בעולם חוץ מבורא עולם. אין. הוא אומר רב חיים מוולוז'ין, מובטח לו, מובטח לו, שכל הכוחות והדברים הרעים בעולם כולם יהיו בטלים ומבוטלים ממנו. אתה יודע מה זה אומר ליאור מותק? מה זה אומר? שאם אדם פוחד מהטסטר, מהבוס בעבודה, פוחד מאשתו, יש כאלה. יש כאלה, פוחדים מהאישה שלה. צערנו, יש כאלה שכבר הרחיקו לכת, פוחדים מהילדים. שם ישמור, איזה דור אנחנו נמצאים, עקבתא דמשיחא. פוחדים, פוחדים מהכל היום. הערבות היחידה, הדבר הבדוק והמנוסה, שאדם לא יפחד ולא יחשוש מכלום, רק על ידי שהוא בוטח בבורא עולם בצורה מוחלטת מושלמת. הוא יודע שכל מה שקורה לי, אני מתנהל בצורה ישרה. אני הולך במסילה העולה בית אל. אני חי כרגיל, כמו יהודי נורמלי. ולמרות הכל קורה לי מה שקורה לי, מה זה אומר? שיש כאן אבא שהחליט שככה זה יהיה. וכל מה שהוא עושה, השם הכל. הוא חי ככה, אני אומר לכם, הוא אדם שלא נופל. הוא אדם שלא מקבל התקפי לב מהירים. אדם שאין לו בעיות של לחץ דם. אין לו בעיות נפשיות, הוא אדם בריא, רגוע, שלב, לא לחוץ. היום כל קופות החולים, בתי המרקחת, כל הפרסומים, על מה? בוא תקנה רוגע, בוא תיקח איזה שקט, תשתה איזה משהו לרוויה, לשלווה. כל זה אוקוס פוקוס לחיים נעימים ושקטים. איך אמר דוקטור שפירא? לפני כמה שנים, היה מנהל המחלקה הנפשית, ככה אני קורא לזה, בהדסה, מומחה בעל שם עולמי, עולמי, לבריאות הנפש. מור מותק, מה הוא היה אומר? והיה פעם, המתין בתור איזה רב אחד. כדי להגיע אליו, היה צריך לקבוע תור מראש. תור מאוד ארוך מראש. היו מגיעים אליו אנשים מכל העולם, כל פגישה הייתה עולה, און. הוא ראה איזה מישהו עם זקן, יהודי מכובד. אמר דוקטור שפירא לאותו אחד, אתה מגיע אליי? אתה רוצה להתרפא דרכי? אתה רוצה להתרפא דרכי? אתה מגיע אליי? הוא אומר לו, כן, למה לא? הוא מבחין לאדם עם זקן לבן ועם חליפה וזה לא מגיע לו להתרפא? יש לי בעיה, אתה רוצה להתרפא? מה הבעיה? אמר לו, אני מבין את הגויים ואלה שלא שומרי תורה בזאת שמגיעים אליי, אני מבין. אבל אתה מגיע אליי? למה?
אומר לו, מה זאת אומרת למה? אני רוצה להתרפא, יש לי בעיה. אומר לו, יהודי לא צריך להגיע לבית חולים לחולי נפש. והיהודי לא צריך להגיע לפסיכיאטר ופסיכולוג. הוא אומר, יהודי יכול להתרפא לגמרי מכל הבעיות על ידי מה? ספר אחד שהוא לומד. איזה ספר זה? חובת הלבבות, שער הביטחון. הוא אומר, אתה יהודי מזקן, אתה נראה אדם ירא שמיים. יש לך בבית ספר חובת הלבבות, שער הביטחון, מידת הביטחון. הוא אומר, תלמד את זה. ברגע שזה יהיה לך, תהיה בריא לחלוטין. אתה מגיע אליי? אגב, דעו לכם שזה בדוק ומנוסה. דבר שהוא ברור, ברור. אם אדם מתמיד ולומד את הביטחון, בעצם הוא בטוח שמה שקורה לו, הכל מנועל בצורה מדוקדקת ולהפליא. הוא בטוח במיליון אחוז, מה שהשם עושה איתו, הכל לטובה והכל מצוין בשבילו. הוא חי באמת בתחושה, לא רק בתחושה. בביטחון אמיתי, והוא בטוח שזו המציאות הטובה ביותר בשבילו. דעו לכם, הוא אדם שלא צריך לא רופא, לא מרפא, לא מטפל, לא צריך כלום. הוא אדם מקסים, הוא אדם שהכי טוב לו בחיים. הכי טוב לו בחיים. הוא לא צריך שום טיפול. לא ביולוגי, לא טבעי. כלום הוא לא צריך, הכל בסדר. רק לקנא באותו בן אדם. ובכן, התפילה אמורה להיות היום אצלנו, אסף מותק, מה התפילה אמורה להיות? בורא עולם תזכה אותנו. שלא נאבד את מידת הביטחון. שלמרות הקשיים והבעיות והטרדות, בורא עולם לא נפסיד את הביטחון. שגם בשעת משבר, בשעה קשה מנסו, נדע שאתה מנהיג את העולם בצורה הטובה והנכונה והנפלאה ביותר בשביל כולם, וגם בשבילם. ואין יותר טוב בעולם מהדבר הזה. ראיתי בספרי החסידות, שכותבים משהו מדהים, וזה לשונם. על ידי דאגה ופחד, נעשה הלב אטום. מור מותק, מה הכוונה? הרבה אנשים חושבים, שואלים, אתה יודע כמה ההורים שואלים את השאלה הזו? הרב, הבן שלנו בלימודים פרח, פרח, פרח. הבן היה מצליח בלימודים, מסגשג, עולה, באמת, מצליח מאוד מאוד. אסף, פתאום יום בעיר אחד, הלב שלו מה נהיה אטום. אטום. לא קולט כלום. הרב, כל השנה האחרונה, מבחנים, 100, 100, 100, 100, 100, 100, 100. פתאום בחודש האחרון, ציונים גרועים. הלב נעשה פתאום אטום. לא קולט כלום. כתוב בספרים הקדושים, על ידי פחד ודאגה, הלב נעשה אטום. רותם עותק, מה הכוונה דאגה ופחד? השם ישמור, אדם בא, תראו לכם. יהודי שהגיע אליי, אמר לי, הרב, נסעתי עם הבת שלי למבשרת ציון. איפה זה? קרוב לירושלים. מה זה? 13 דקות על השעון להגיע למבשרת ציון. בכלל לא רחוק, קרוב מאוד. אומר, עברנו, פתאום הייתה תאונת דרכים בצידי הדרך. אומר, הבת שלי בת 12 וחצי, כמעט 13. אומר, אתה איזה יהודי שוכב על הכביש, וכוחות ההצלה עליו מנסים לרפא אותו. מקבעים לו את הראש בכזה פלסטיק. מטפלים בו! מטפלים בו! מטפלים בו! הוא אומר, הבת שלי קיבלה טראומה. רק ממה שהיא ראתה. בטראומה, מוחלטת, רק ממה שהיא ראתה. הוא אומר לי, הרב, דע לך, שמאותו שלב שהיא ראתה את זה, בוכה בלילות, לא מסוגלת לישון לבד בלילה, מבחנים של הגרועים, השם ישמור ויציל. פחד. פחד יכול לשתק את הבן אדם בצורה שאני כדוגמתה. דאגה, פחד, חשש, חרדה. מאוד מסוכנים היום. כתוב בספרים הקדושים, על ידי פחד וחרדה נעשה הלב אטום. מה הפתרון? מה הפתרון שהאדם ליבו לא יהיה לב אטום? אם השורש זה דאגה ופחד מיכאל היקר, אם היסוד של הכל זה מורא ופחד שיש לבן אדם, בוא נפעל ההפך מפחד. מה יכול להגביר את זה לבן אדם שלא יהיה לו פחד ולא יהיה לו מורא? רק ביטחון ואמונה. למה האדם פוחד? כי הוא חושש שפלוני אלמוני לא יזיק. למה אדם פוחד? כי הוא פוחד שאם הוא יסע למקום מסוים, שיש שם התראות מסוימות, הוא ייפגע, יקרה לו משהו. טוב, ודאי שאדם אסור לו להיכנס למקום סכנה, אין בזה שום היתר לחלוטין. אבל למה אדם בדרך כלל פוחד? למה?
כי אין לו ביטחון בבורא העולם. פוחד שהוא לא יזיק לו, והוא לא יפריע לו, ולא יקרה לו ככה, ולא יהיה לו ככה. פחד, מורה. איתי מוטר, אם האדם בוטח בבורא עולם, הוא מאמין בו בצורה ברורה, והוא רגוע ושלב, באותם רגעים אין בו שום פחד, הוא לא יחשוש מכלום, לא יהיה לו שום מורה ושום דאגה. כי הביטחון נותן לאדם לב חזק, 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 חזק. הוא הולך ברגיעה ושלווה, כי בטוח שמה שיהיה לו, זה הכל לטובה. הוא בוטח באדוני, חסד וסבל. הפתרון היחיד, היחיד, להינצל מפחד במורה, רק על ידי ביטחון. אין שיטה אחרת שהצליחה, שהיא בדוקה ומנוסה למניעת פחדים וחששות, יותר מההצעה הזו. על ידי מה? ביטחון. ואיך אדם רוכש את מידת הביטחון? על ידי שינון, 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 של ספרי ביטחון באמונה. ברגע שהוא משנן עוד ועוד ועוד ועוד, וחי את זה, הוא זוכה באמת, שאדם שלב ורגוע בצורה שאין כדוגמתה. הגיע יהודי אחד מהאנשים הגדולים מאוד, הרב שטיינמן. רב אריה לב שטיינמן, הרבה שמרו עליו, אחד מגדולי הדור בעיר בני ברק. נפטר לפני שנים ספורות. מור מותק. יהודי אחד שאל אותו, אמר לו, כבוד הרב, ככה שאלת הרב שטיינמן, כבוד הרב, כתוב בספר נועם אלימלך, זה הלשון. שאסף שבכל דור יש איזו מצווה מסוימת שעם ישראל צריכים ביותר לעבוד על אותה מצווה. רותם, אמר לו הרב שטיינמן, ככה אמר אותו אחד, אותו יהודי, אמר הרב שטיינמן, בדור שלנו היום, בדור שלנו היום, ככה הוא אמר לו, הרב שטיינמן, בדור שלנו היום, איזה מצווה האדם צריך לעמול עליה הכי הרבה ולהשקיע בה למעלה מהכל, בכדי שמה? שהוא יגיע לתיקון שלו המושלם בעולם. אגב, זה לשונו, שהוא שאל אותו, מה המצווה המיוחדת לדור שלנו, שממנה יימשך לנו אהרה לקיים את כל התורה כולה? השיב לרב שטיינמן ואמר לו ככה, בדורנו צריך להתחזק מאוד באמונה וביטחון והקדוש ברוך הוא, ולא בבשר ודם. עוד פעם אסף, עוד פעם, עוד פעם. הגיע יהודי אחד מאוד צדיק ומפורסם בארץ, לרב שטיינמן, אמר לו הרב, יודע שבכל דור ודור ישנה מצווה מסוימת, שבה צריך לעמול ולהשקיע בה הכי הרבה, הכי הרבה. וככה האדם זוכה להגיע לתיקון שלו ולקבל הערה מאוד גדולה. אמר לו הרב, בדור שלנו היום, בדור שלנו, אנחנו חיים בו, מה המצווה הגדולה ביותר, שאדם צריך להתמקד בה ולעמול בה, בכדי להגיע לשלימות של התיקון שלו ולקבל הערה מאוד גדולה. מה אמר לו הרב שטיינמן, תשמעו אותו. אמר לו ככה, בכתב יד, הוא כתב את זה מפורש, בדורנו להתחזק, צריך להתחזק מאוד באמונה וביטחון והקדוש ברוך הוא, ולא בבשר ובדם. רותם, אתה יודע מה העומק של המילים האלו? יודע מה העומק? יש לאדם אבא עשיר. יש לאדם חם, חם. מה זה חם? אבא של האישה עשיר, עשיר מאוד גדול. כל חודש, תומך בו, נותן לו. נכון לוי? יש כאלה אנשים שהתקבלו לאיזה עבודה, הבוס בעבודה כל כך מתלהב מהעובד שלו, החליט כל יום, כל חודש מה לתת לו? משכורת טובה. תשמע, אני מאמין בך, תשמע, אני אוהב אותך, אתה דואג לו ונותן לו, ודואג לו ונותן לו. איך אומרים? הוא נותן לו תחושה ש... תשמע טוב לוי. לוי מותק. אותו אדם, מה נהיה לו באותו רגע? הוא אומר, אני מסודר, אני מסודר. למה? תראה מה השם שלח לי את יעקב, בוס בעבודה, תראה איזו עוצמה. נותן לי כל חודש סכומים, דואג לי בפרנסה, משקיע בי, מטפח אותי. הוא תולה ביטחונו במי? במי? באותו בשר ודם. איי, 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 איי. הוא תולה ביטחונו במי, לוי? באותו מי? באותו? אבא! באותו חם. באותו יהודי עמיד! איי, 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 איי. הלוי. אומר הרב שטיינמן, אתה יודע מה הבעיה של הדור שלנו? אלה שתולים ביטחונם בבשר ודם, ולא בבורא עולם. ולא בבורא עולם. אומר, הבעיה בדור שלנו, שהאדם תולה ביטחונו בבוס בעבודה,
באבא העשיר והמקושר שיש לו, יש לו בן, אמור להיכנס לאיזה מוסד, מה הבעיה? מרים טלפון אחד לאיזה עסקן בעירייה, מה הוא עושה לו? מקבל אותו באותו רגע לעבודה, מה הבעיה? פשוט לא, קצר ולעניין. הוא תולה ביטחונו במי? בבשר ודם. אמר הרב שטיינמן, בדור שלנו העבודה של היהודי צריכה להיות יאיר מותק. מה העבודה צריכה להיות? לתלות ביטחוננו. מה זה לתלות? כל מה שקורה לך בחיים, הכל. שלום בית, חינוך הילדים, פרנסה, רפואה, בריאות, הכל. אתה כלום. לא אותו עסקן בעירייה, ולא אותו אחד שאני מקושר אליו, ולא אותו אחד שהוא תומך בי ועוזר בי, הוא זה שיושיע אותי. טעות! טעות! אסור לאדם לתלות ביטחונו בבשר ודם, רק בבורא עולם. מאורי מותק. אמר הרב שטיינמן, אם אדם יודע שבעולם הזה עיקר התיקון שלו והעבודה שלו, זה מה? זה לתלות ביטחונו בהשם ולא בבשר ודם? הוא אומר, הוא מגיע ליהודו, תשמעו את המשפט, הוא מגיע ליהודו בעולם הזה, משלים את תיקונו בעולם הזה, והוא זוכה לקבל הערה גדולה. אלעד מותק, אתה יודע כמה אנשים שואלים את השאלה הזו? הרב, מה התיקון שלי בעולם? מה התיקון שלי בעולם? למה השם הביא אותי לעולם הזה? מה אני צריך לתקן? מה התיקון שלי בעולם הזה? זה המשפט, מה התיקון שלי בעולם הזה? זה נשמע משפט מפוצץ, לא? כן. מה התיקון? קודם כל, מי יכול להגיד לבן אדם מה התיקון שלו בעולם? רק אלוקים יודע. מי יודע? מי יכול להגיד למה הגעת לעולם הזה? מי יכול להגיד? רק בורא עולם יודע. מי יודע? אבל, מה שכן, אתה רואה בכל ספרי הצדיקים, שמה? שכמעט הייעוד של כל אחד ואחד מאיתנו, זה בעיקר לקיים את מצוות הביטחון, ולהאמין בבורא עולם בצורה אמיתית ומוחלטת, ולפתוח, לא רק להאמין באמונה כללית, לפתוח בהשם בביטחון חזק ואמיתי, וברגע שאדם בוטח בבורא עולם בצורה גמורה, הוא יודע שכל מה שבורא עולם פועל, הכל לטובה. והכל מצוין, והכל זה הכי טוב בשבילי, ידע לו שהוא הגיע באמת לתיקונו בעולם, וזה עיקר העבודה שלנו היום בעולם הזה. אתה יודע מה כתוב כאן, יאיר מותק? שאם אתה עובד על מידת הביטחון, אתה לומד את ביטחון, חי את הביטחון, נושם את הביטחון, כמעט בצורה ודאית אתה מקיים את תיקונך בעולם הזה. אגב, זה גם כתוב בספר התניא, מאמר י' א', מאמר להשכילך בינה, כותב שעיקר מטרת האדם, מאורי, עיקר מטרת האדם בהגיעו לעולם הזה, זה לעמוד בניסיון. מה הכוונה רותם לעמוד בניסיון? אם השקעת את כל מה שאספת שקל לשקל בחיים, חסכת סך 50 אלף שקל, וואו, השקעת כל כך הרבה, כמה שנים. טוב, אמר מישהו, תשמע, רותם, יש לי איזה הצעה טובה, בוא תשקיע באיזה מנהל מסוימת, תשמע, אני אומר לך, היא תעלה, תרוויח פי כמה וכמה, ואז פתאום אתה קם על הבוקר, הבורסה נפלה, נשאר לך 50 שקל ביד. קום 50,050 שקל ביד. אתה מתחיל לשבר ולהתרסק ולקבל מצוקות, ואתה, חבל על הזמן. דע לך, רותם! אומר בעל התניא, עיקר מטרתו של האדם בהגיעו לעולם הזה, זה לעמוד בניסיון. מה הכוונה ניסיון? זה דוגמה. דוגמה. איך ברור לה מנסה את האדם? בדברים שהם קשים לו. שם ישמור ביציב. בריאות, כסף, עבודה, משרה, כבוד. אתה עומד בניסיון, לא נופל למשבר, לא נופל למצוקה, לא מתרסק, עמדת בניסיון. אתה יודע מה כתוב כאן? שאנחנו זוכים אביאל לקיים ולמלא את תפקידנו בעולם הזה בצורה מוחלטת. אתה יודע מה הכוונה? אתה יודע מה הכוונה למלא את התפקיד בצורה מושלמת בעולם הזה? אתה עומד בניסיון, אין למעלה מזה. מה המטרה של האדם בעולם? לעמוד בניסיון, ואנחנו עומדים בזה. איך? על ידי, רק על ידי לימוד הביטחון. אין למעלה, בלתי אפשרי לעמוד בניסיון. אם אדם לא ילמד את הביטחון. כשאדם לומד את הביטחון, עומד בניסיון. בלי זה אי אפשר. המשיך הרב שטיינמן ואמר, איך אדם יכול להתחזק באמונה? איך? אמרו לו הרב, טוב, הבנו. המטרה בעולם הזה היום, מה היא? לעמוד ולעבוד על מידת הביטחון והאמונה, וזה עיקר יהודו של האדם בעולם. הבנו, קיבלנו, בסדר. איך עושים את זה? איך? אמר לרב שטיינמן,
רק על ידי יאיר התבוננות. שנולדת, היית עם כסף? כלום. שנולדת, ידעת להכין אוכל, לקנות דברים, להתלבש? לא. איך זה נקרא? שנולדת רותם, איך היית? חסר כל. מור, חסר כל. נכון או לא? היום, איך אתה? ברוך השם, יש בגדים, אוכל, ממון, דמי כיס, משכורת, פרנסה. איך קרה כל זה שנולדת חסר כל, כלום לא היה לך? היום אתה בלי עין הרע עומד על הרגליים, חי, בריא, מתפקד, נוסע, אוכל, קונה, מטייל. איך זה הגיע כל זה? יאיר, איך זה הגיע כל זה, הדבר הזה? יש כאן מישהו שדאג לך, נכון? מי זה? בורא עולם. מישהו אומר לי, מה פתאום הרב, לא בורא עולם, אבא ואמא. מי נתן לאבא ואמא אותך להם? מי דאג שאתה תיוולד דווקא אצלהם? מי נתן להם את הבריאות, את היכולת, את התשומת לב, את היחס לתת לך? רק בורא עולם. באת לעולם חסר כל, נולד ויצאת, אתה חי היום עם הכל כמעט. אומר הרב שטיינמן, אם אדם מתבונן בדבר הזה, זה מחזק אצלו מאוד את מידת הביטחון. שהוא יודע שבורא עולם דואג להכל. שבעצם הוא רואה, חי ומרגיש שבורא עולם נותן לבן אדם מה שהוא צריך מתחילה ועד סוף. הוא לא דואג לרגע. כלום, הכל יש לו. הכל יש לו. לא חסר לו כלום. כשאתה רואה איך בורא עולם עשה איתך חסדים בכל השנים האלו, שהביאו אותך מיכאל, איפה שאתה נמצא בו עכשיו, זה לא מובן מאליו. יש כאן כוח עליון שדואג לך מכאן, עד כאן. אתה מתבונן בזה, מה זה גורם לך? הרבה מאוד ביטחון בהשם. נמצאנו למדים בשיעור זה את מה שכתוב במסכת מכות, דף חף ג' בא חבקוק והעמידן על אחת. הגיע חבקוק והעמיד את כל התורה כולה, מר יסוד כל התורה כולה זו מצווה אחת. אלעד בעותק, קודם לשבת, לטהרת משפחה, לתפילין, קודם להכל. בא חבקוק ועמידן על אחת. צדיק באמונתו יחיה. אומר, אם אדם חי באמונה, נושם את האמונה, מתחזק באמונה, ידע לו שכל התורה כולה יהיה לו הרבה יותר קל לקיים, להאמין ולהתחבר, אם יש בתמידת האמונה. צדיק באמונתו יחיה. אתה רוצה לחיות? אתה רוצה להיקרא צדיק? תקפיד ותעמול בעיקר במידת האמונה והביטחון. צדיק באמונתו יחיה. זה יסוד כל התורה כולה. בשיעור הזה למדנו. התחלנו בתפילה לבורא עולם. שיזכה אותנו שמידת הביטחון לא תלך מאיתנו גם בזמן משבר וכאב. וסיימנו שעיקר העיקרים. ויסוד היסודות, היום בעולם שלנו, זה לדעת שבלי אמונה אדם לא יכול לתפקד. העיקר התיקון של האדם בעולם הזה, זה לעמול בעיקר על מידת האמונה והביטחון. שנזכה בעזרת השם לקיים את זה באהבה ובחיבה. וכן יהי רצון ונאמר,